שלוש, שתיים, רגע, אחת, אקשן. אני אומר לך, תפלטו! פלטו! אנחנו שוקלים עכשיו ללכת לבאולינג או לחדר כושר. אם מתלבשים לבאולינג כמו אפס, אני לבוש מדויק, יעני. גיספן ושנתם בבלוג שלי. נלך לבאולינג. הרבה זמן לא שיחקתי באולינג. אני לא יודע לשחק באולינג. איזה מזל שאני כן. עדיין לא ברמה של הסיבור. ברמה שאתה יודע שיפגע שם בין הראשון. עדיין לא ברמה של הסיבור. מה קורה חברים? את הסרטונים שלי, אתם שמעתם? הם אמרו שהם אוהבים את הסרטונים שלי. טוב, אז הם לא צילמו מה שהלך פה עכשיו, אבל אני הבאתי סטרייק על ההתחלה, חברים. סטרייק של החיים. טוב, זה היה ממש, תוריד אותו לכבוד, לידו. זה נגש קופה, תשאל את איגור אם הם צריכים דוגמן פה למסלול. דוגמן מסלול. A few moments later. טוב! איזה ברברים הם באשדוד. טוב! לא טוב. לא טוב. לא נורא, לא נורא, לא נורא. תן עוד אחד. לידור, אתה מפרגן לו שזה השלב של ה... הכל היה טוב ויפה בהתחלה, אבל עד שהם התחילו לעבור אותי ולנצח אותי חברים, זה כבר לא בסדר. כמה זמן הורידתי את המשחקים האלה שיש פה? זה מזכיר לי את הילדות. The Wonder Well. האמת זה משחקים די חדשניים. אני זוכר אותם אחרת. מה קורה, סתיווה? אני אוהבת אביסי, אני יודעת. לא סתיו, הבחורה הכי הכי מטולטלת בגן יבנה. אני עושה ולוג, כפר עלייך, את עולה הכל עולה לוולוג. ולוג? יש לו ולוג. בוקר טוב חברים, האמת שכבר לא בוקר, השעה כבר 12 וחצי בצהריים. וואו. אני התעוררתי מרעשים, מרעשים של סבתא שלי. סבתא שלי מגיעה ומנקה את כל הבית. היא נכנסת לבית, היא רואה בלאגן, היא מקבלת חום. מתחילה לנקות את הכלים, מתחילה לשטוף את הבית, מתחילה לסדר את כל הדברים בבית. בוקר טוב! מה זה? מה זה? תסבירי לי את כל זה. כן, סבתא, בוקר טוב. שלא תעלה לפייסבוק שאני... שאת מה? מה זה? תגידי שלום לבלוג שלי. אני עושה בלוג. מה? שלום לכם. שלום לכם. הסבתא במקום בא לנוח, בא לעבוד. בדיוק, זה מה שהיא רוצה. היא יכולה לבוא לנוח ונעשה לה נס קפה, אבל היא פשוט מגיעה. וזה עושה לה חום, היא מתחילה לבלקן יותר את הבית ולסדר אותו מחדש. כל אחד מן אחר. העיקר שמתם אותם ביחד, סכן. אוי ואבוי, שמנו כפפות שונות ביחד! שתיים אלה, אחד פה, אחד שם, למה? אחד פה, אחד שם. זקס. הוא טוב, רואים שהוא טוב, בטח שהוא טוב. אני לא קונה זקס, אני אשים אותו בקופסה, ניתן את זה ל... לגמדים, ניתן את זה לגמדים. יס, אני רוצה להודות לג'וי, לאחותי היפה שליוותה אותי לאורך כל השנים האלה. אנחנו עושים היום סרטון לפייסבוק, ואני חייב להסתפר בשביל לראות במיטבי, אז... טוב. אז אני בדרך לאמילי גומברג מבת ים, לעשות סרטון של ההמבורגרים והשטויות האלה. היא פנתה אליי, אמרה לי בוא נתחתן, נביא ילדים, אמרתי לה רגע, רגע, רגע. בואי נעשה סרטון, ניקח את זה לאט, חכה. לא, אבל לא, תקשיב. שלום לאמילי. תגיד לי שלום. היי אוש. מה העניינים, אמילי? לא, אני מלאה טיפור. תבין ככה זה בנות, חברים. זה הכל פוטושופ. לא, לא. רק במציאות, היא פוצצת טיפור, זה כמו טיח לגעת. אל תיגע. אל תיגע, זה יישבר. דבר ראשון, לא, תקשיב, אתה מצלם הכל. מתביישת. אמילי, אני רוצה שתספרי לכולם, איך זה להיות כוסית? מה קורה? ברוך הבא לבלוג של שרה קליזו. היי. תגידי, תירשמו לבלוג של שרה קליזו. תירשמו, שוקולד. זה קרוב מדי. שוקולד. עם בוטנים? לא, בלי. לא, בלי. עוד משהו? כן, איך אתה מרגיש עכשיו? מה תגיד על זה? מה תגיד על זה?
וואלה, האמת זה מפיך. אני לא התאפרתי היום! אני לא התאפרתי! אתה לא רוצה לדעת איך אתה נראה? ממש רע. ממש? מה גדל? איפה אתה? לעין שלו, על האף, איפה? כל הלחי שלך. האף גם ככה גדול, כי את מנקחת... הנה, הגלידות שלנו! לחיים! חיים, לשמה שלי. לא יכולה לאכול, היא דפקה, יד אחד גופרו, יד אחד גלידה. מישהי פה שוברת את חוקי הטבע. שלום לזה, אבי! היי, הסודד הזה. אב שלי. ביי, עשו תחפור לבד עם הסל. Maybe then we'll be better off. I'm hoping that it comes, but it never does. I just wanna be the man my dad never was. Hear my music, it's all so. Just got new grills and they all go. אז מה קורה, סוסו? מצוין חברים, אנחנו פה בהמבורגסה, באשדוד. תראו איזה יום יפה היום. יום מזעזע, אני לא יודע מה הוא מדבר, הכל פה מגעיל, אני מזהה הרבה צ'כי. ואני גיליתי משהו, חברים, תקלטו. הידעתם שבוסם מפחיד בנות? ולמה אני אומר את זה? כי בחורות שמות כבר בוסם, הן לא רוצות שעוד בוסם אחר יערבים להם את הריחות ואז יהיה בלגן. אז איך שאני מכוון את הבוסם, תראו מה זה עושה, תראו את התגובה האבולוציונית של הבחורה. תבריץ עליה, תבריץ עליה! תבריץ עליה! לא יודע מה אני עושה פה, לא משעמם לי בבית, יש לי חברים ויש לי מה לעשות, אבל לא יודע, הדפוק הזה הוציא אותי מהבית, אמר לי, בוא תצלם סרטון לפייסבוק. חברים, תראו מי חבר אלינו, שלומי אביגזר! הוא כל היום בטלפון, כל היום בטלפון. איזה סוויק, איזה סוויק. איזה יופי. היא יודעת את הצער, חברים, היא יודעת. היא יודעת מה היא עושה. אל תזוזי. את תעשי לי סאבסקרייב? לא. מה לא? למה? את תעשי לי עוקב ביוטיוב? כן. תגיד לכולם לעשות לי עוקב ביוטיוב. תעשו לי עוקב ביוטיוב עכשיו. בדיוק. הבנתם או שאני מרסס אותה? תעשו לי עוקב ביוטיוב או שאני מרסס אותה. 3, 2, רגע. 1, אקשן. פלטו! בסדר, יאללה, זה בסדר, זה בסדר, יאללה. עזבי את ההמבורגר, די, אנחנו צריכים לצלם, נשמה, את לא יכולה לאכול את כל באמצע הצילומים. כן, אז כמובן את היום שאני מסיים בחדר כושר בגן יבנה, דה רוק, באמת קוראים לו דה רוק. אגב, הלך סרטון אש, הסרטון היה ממש טוב וכל הכבוד לאמילי שעשתה עבודה מצוינת. היום אנחנו עושים קצת בוקסינג וספארינג ולפני שנתחיל את האימון הנרובי, ויאללה בלגע. כל מי שנשאר איתי עד סוף הסרטון, אני רוצה להגיד לו תודה רבה, כי זה לא פשוט לסבול אותי 10 דקות, ואני מאוד מאוד מעריך את זה. יש לערוך את כל היום המטורף הזה, ובאמת שהוא המטורף. לא לשכוח להירשם כמנוי ולעשות סאבסקרייב, כי אתם לא רוצים לגמור כמו אמילי. שוב תודה חברים, אני אוהב אתכם המון, היה מדהים, היה נפלא, וניפגש בפרק הבא.